נולדתי בלוב, בעיר טריפולי, 1939, תרצ"ט, ועלינו ארצה ב-1949, כשאני ילד בן 10. אז תספר לי בבקשה קצת על ההורים. מאיזו משפחה הגעת, שם משפחה? אנחנו המשפחה, משפחת רובין, המשפחה שלנו, הייתה משפחה בת 6 ילדים וזוג הורים, 8 נפשות. עלינו ארצה באונייה הראשונה שיצאה מלוב ישירות לארץ. כן. ואיך קראו לאבא? זאת הייתה אונייה קזרטה. קזרטה היא עיירה באיטליה, אבל זה היה במקרה שם האונייה קזרטה. האונייה הזאת באה מצפון, מאיטליה, כשבתוכה כבר היו כמה מאות עולים לארצה של ממחנות השחרור. הסוכנות היהודית אספה באיטליה, הם באו ואספו בעיר טריפולי, נמל, שהיה נמל גדול, נמל טריפולי, 100 עולים, 16 משפחות שהיו מוכנות מיד לעלות לארץ. באפריל 49, מדינת ישראל עוד לא הייתה בת שנה. כן. תספר לי איך קראו לאבא. איך קראו לאבא שלך? אבא שלי, בשם היהודי שלו, היה חלפו, בשם האיטלקי שלו אלפונסו, ובשם העברי יואל. יואל. אז מה זה חלפו? חלפו זה שם הערבי, אבל... כן. ובמה הוא עבד? במה אבא עבד? אבא, בפרנסה, הייתה לו חנות מעין טמבורי, אבל זה חנות לצבעים ולחומרי בניין. כן. ובהתנדבות עסק בהוראה. בהוראה איפה? הוראה, הוא היה מומחה לעברית. למדנו עברית קצת מפיו, אבל בעיקר אני כבר למדתי בבית ספר עברי. כן. מערכת החינוך הייתה כזאת שעד 1945, כשאנשי הבריגדה היהודית היו בלוב, הם עודדו הקמת בית ספר עברי, ואני הייתי בו תלמיד במחזור הראשון. איך קראו לבית ספר? בית הספר היה שם בית ספר איטלקי בשם סקולה רומא, בית הספר רומא. כן. זה היה בעיר החדשה. שם למדת? ושם למדתי באגף העברי, כי אחותי הגדולה, הבכירה, כן. למדה בסקולה רומא באיטלקי. באותו בית ספר, כשהחליטו לעשות בית ספר עברי, לקחו קטע מהמבנה של האיטלקי, ושם למדנו מכיתה א', אבל אחותי כבר הייתה בכיתה
בכיתה ה', והיא למדה כבר באיטלקית. כן. איך קראו לאימא? אימא מרים, או בכינוי שלה, רמו. רמו. ומאיזו משפחה היא הגיעה? מאיזו משפחה היא הגיעה? מאיזו משפחה? אימא הגיעה. אימא משפחת סרוסי, אבא שלי. כן. כלומר, המשפחה של ההורים של אשתי, של אמי, הייתה משפחה עמידה של הסבא סרוסי, היה בעל עסק גדול לחומרי בניין, והמשפחה הייתה משפחה עמידה, כלומר, קשה לי להגדיר את זה כעשירה, אבל עמידה מבוססת כלכלית, ולעומת זה, האבא שלי היה גדל כיתום מגיל 8, גדל כיתום שגדל אצל סבא שלו, כי ההורים שלו מתו צעירים. ממה? אבא כנראה ממחלות, אבל כל פנים, האבא ואימא שלו נפטרו צעירים, וכרגיל המנהג היה שילדים יתומים עברו לענף אחר של המשפחה. כלומר, לא היה מצב שילד יסתובב ברחוב, ולא היה מצב שילד היה מופקד למוסד ילדים, כי לא היו מוסדות ילדים. היה בית ספר תלמוד תורה, והוא היה צריך ללמוד בבית ספר. אבל היה יתום, מיד אומץ לאיזשהו ענף משפחתי. אז נשארו הוא ועוד שתי אחיות, אז פיזרו אותם לשלוש משפחות. אנחנו קיבלנו משפחה אחת שהיא הייתה, גדלה אצלנו בבית כבת. ידענו שהיא בת דודה, אבל היא בפועל, היא חיה איתנו וטיפלה ולמדה ותעשתה כל מה שצריך לעשות, או כל מה שאפשר לעשות, הכל. טיפלו בה כמו אחות, עד שהתחתנה למעשה, הייתה בת משפחה. כן. ונוסף עליה היו 6 ילדים שנולדו בזה אחר זה, כאשר ראשונה אחותי הבכורה איריס, ואחר כך אני הייתי, והיו אחריהם ברוך, שהוא לפני כן אחות נוספת אילנה, אחר כך האח ברוך, שהיה, היום הוא פרופסור בפקולטה לחקלאות. כן. והוא גדל בבית, ומאחריו עוד 2 ילדים. אחרון הילדים, יוסי, נולד, הוא כבר עלה תינוק. תינוק. אז אמא עבדה? אמא לא עבדה, אמא עזרה לאבא, אבל הייתה בבית לגדל משפחה של 9 נפשות, היה צריך תעסוקה מלאה. כן. גרתם, ועוד שאלה רק לפני על ההורים, ההורים הם משפחות טריפולטאיות במקור? גדלנו, הקהילה הייתה מרוכזת בטריפולי העיר. טריפולי זה עיר מעין בירה. כן. לא
בטריפולי הייתה קהילה מרוכזת בשני ריכוזים. היה בתוך החומה, הדוגמה של ירושלים, חלק בתוך החומה וחלק בעיר החדשה כבר אז אימא גדלה בעיר של החומה, בקהילה היהודית בטריפולי. כן, אנחנו כבר גדלנו בעיר החדשה, כן, כי העיר בתוך החומה הייתה צפופה וגם לא היה מקום למשפחות צעירות. כן. בעיר החדשה אנחנו גדלנו שם. והמשפחה של אימא, הם הרבה דורות בטריפולי? המשפחה של אמא, הרבה דורות זה הגדרה כללית. בכלל, כמה שאתם יודעים. אם אני מסתכל בהיסטוריה, אני יכול להסתכל עד לפני 200-250 שנה. לפני כן זה היסטוריה מתוך הספרים. כן. אבל בפועל אנחנו יודעים על 3 דורות אחרות, לא יותר מזה. כן. 3 דורות אחורה, נניח סבא וסבתא, או סבא רבא וסבתא רבא, כן. מטריפולי. כן, סבא רבא, שהוא בעצמו היה נפטר בשנת 48. אני כילד השתתפתי בהלוויה שלו, הוא היה כנראה גם מבוגר מאוד. הסיפורים במשפחה הם על משהו סביב גיל 100. וכשנפטר, כל הקהילה השתתפה בהלוויה, וזאת הייתה ההלוויה הראשונה שאני נסעתי בה חלק. לא היה מובן לי מה אלה עושים שמחה בהלוויה שסבא רבא נפטר ממנו. למה שמחה? מה השמחה? הסתבר שלפי הכללים או לפי הדין, כשאדם חכם תורה, חכם במשפחה, הולך לעולמו, אז מקיימים הילולה. והייתה הילולה לזכרו של אבו יחמוני, סבא רמי. זה היה הסבא. מאיפה אני הכרתי אותו, ואיפה כאב לי שאני משתתף בהלוויה, כי גם העובדה שגרנו ברחוק, בעיר החדשה, ולא בעיר הישנה. אז בערב חגים, ערב חג, אבא היה לוקח אותי והיינו הולכים לעיר הישנה, והיה מציג אותי בפני סבא רמי, הנה בן ציון. אז עוד לא היה כינוי בן ציון, זה כבר רכשתי בארץ. כן. אבל הנה בן ציון, בוא תברך אותו. הוא היה מניח את ידיו על ראשי וקורא לי ברכת כהנים, ותוך כדי כך היה שואל לשלומי וכולי. וזה היה 2-3 פעמים בשנה, בערב חג, ערב פסח, ערב ראש השנה. אז זה היה סבא רמי, סבא אבו יחמוני, בקיצור, אבי המשפחה. מה היה לפניו אנחנו לא יודעים. כן. אני יודע רק משמוע שפעם קיימנו כנס בבאר שבע, באוניברסיטת באר שבע, 50 שנה לעלייה, כן. ואני סיפרתי על העלייה מלוב. ואמרתי על אבו יחמוני, סבא רבא שלי, שאני לא יודע מה היה איתו. אני יודע, היה בהלוויה, ואני יודע שקיבלתי ממנו ברכות. אבל מה היה לפניו,
אני לא יודע. ובהפסקה של אותו מפגש או אותה הרצאה באוניברסיטת באר שבע, ניגש אליי אחד המאזינים, הוא אמר לי, אני הכרתי את הסבא שלך, ותדע לך, יום אחד אני עברתי על יד הסבא שלך, ובכיתי כי מישהו ילדים הרביצו לי. ואני אמרתי להם, למה אתה בוכה ילד? אז הוא אמרתי לי שהרביצו לי. אמרתי, הוא, המספר הזה בבאר שבע, אומר, אמרתי לו, אין לי אחים שיגנו עליי. אז זה מה שאנחנו יודעים, שאומר, מאותו סיפור, הייתה לו אחות יותר גדולה. אבל מה היה המשפחה? מה הוא עשה? איך הוא נשא את השם? וכולי? ומה הוא עסק בכלל? אין לי מושג. כן. אתה הכרת אבל את הסבים והסבתות? לא הסבא רבא, הסבים וסבתות, הייתם באים אליהם? תראי, גדלנו... סדר הלימודים היה פשוט. כשלמדו באיטלקית, וזה אחותי איריס הגדולה, למדו באיטלקית מכיתה א' עד כיתה ה'. אז במשך השבוע היה להם יום חופשי ויום ראשון. ביום ראשון הם היו הולכים לתלמוד תורה ולומדים מעברית. כשאני התחלנו במערכת חינוך עברי, אז הפכו את הצורה. בשבת, ביום ראשון, לא היה חופשי, אלא יום לימודים רגיל. ביום חופשי היה ביום שישי, היה יום של לימוד איטלקית, סליחה, ביום ראשון, שהיה יום חופשי מלימודים עבריים, הוא הוקדש ללימודים עבריים. אז הייתה מסורת איטלקית והייתה מסורת עברית. בעברית למדנו 5 ימים בשבוע, חוץ משבת ביום הראשון, שהיה מוקדש ללימודים יהודיים, ואילו באיטלקית למדו, כמו שאמרתי, יום ראשון חופשי ומוקדש ללימודים יהודיים. בשבת למדו? בשבת הייתה שמירת שבת. הקהילה קהילה דתית. כן. ולא היה שום תופעה של חילוניות. כן. ולכן, וגם הציונות נקלטה, כי זה היה חלק מהמהות היהודית. טבעי. כן. אבל הבית ספר, אתה אומר שהוא היה בית ספר איטלקי. בית ספר עברי. אגף עברי. אני למדתי בעברי כבר. בעברית. אני למדתי מכיתה א' עד כיתה ה'. באמצע כיתה ה' עלינו לארץ. כן. איזה שפה דיברתם בבית? בבית דיברנו בערבית, אבל לאט לאט נכנסה העברית, כי אני זוכר, אחי יוסי, לימדנו אותו, הוא בא כתינוק, זה היה בן 2, לימדנו אותו לכתוב יוסי. אז היו שואלים אותו, השכנים, יוסי, איך כותבים יוסי? אז הוא אומר, קו קטן, קו גדול, עיגול וקו קטן. זה היה יוסי. כן. הוא כבר למד בעברית. כן. ואם עליו ידע עברית?
ואז דיברנו כבר עברית בינינו. בבית. כן. וואו. כן. רגע, ובבית ספר למדו גם עברית, נכון? ספרת, אני למדנו מקצועות בעברית. כן. גם כל הלימודים היו בעברית? כל התוכנית בעברית, מא' עד ה'. כיתה ה', אמרתי באמצע השנה, אנחנו אז עלינו לארץ. עכשיו, כשעלינו לארץ, המורה שלנו, אני עוד הייתי בכיתה ה' בשליש ראשון, בערך, קיבלתי שבועיים לפני פסח. כן. אבל עזבתי, כבר עשינו את הפרוצדורה של העלייה לארץ. כן. בדיקות רפואיות וכל מיני פרוצדורה לקראת העלייה לארץ. המורה שלנו, קראו לו שמעון לוזון, היה אחר כך מנהל בית ספר ומפקח בארץ. יום אחד נעלם. מה קרה? המורה לא הגיע, ונתנו לנו ממלא מקום. ולא שמעתי ממנו כלום. נעלם. אז עוד הספיקו להגיד שהוא חולה, לא מרגיש טוב. אחר כך אמרו שהוא נסע לאיטליה כסטודנט. כי היציאה מלוב בשנים האלה ליהודים הייתה בלתי אפשרית, כי הבריטים שלטו. כן. הבריטים שלטו בארץ, אז אי אפשר לארץ להיכנס, ובלוב גם אי אפשר היה לצאת. כן. ושמעון לוזון, המורה, נעלם. ואני אחר כך עליתי לארץ, כלומר, הקשר ניתק עם שמעון לוזון. אחרי 20 שנה, כשאני כבר בארץ, הייתי כבר חבר כנסת, סגן שר, רציתי להיפגש, נפגשתי, נתקלתי בבן שלו. אמר לי, אני הבן של שמעון לוזון, אמרתי, איפה אבא שלך? הוא אומר, בעכו. היה מואש. חיפשתי אותו, מצאתי טלפון, שמעון לוזון, אני רוצה לראות אותך. לא, נפרדנו אז. הבן שלו זה רובי? כן. באתי אליו, בן ציון רובין, והלך להיפגש עם שמעון לוזון. באתי לעכו, באתי לשיכון עולים, ובאתי לשמעון לוזון, היה לבד בבית. ואני בא, שמעוניו, זה תלמידך, ואיך? הוא אומר, אני חייב לכם הסבר. מה זה לכם? הייתי בן אדם לבד, מי זה לכם? אני חייב לכם הסבר, למה נעלמתי? אני אומר, הוא אומר, אני עליתי לארץ. באמת יצאתי כביכול כסטודנט לאיטליה, ומשם עליתי לארץ. אז זאת הסיבה שפתאום כל הכיתה נשארה בלי מורה. והוא, לי לא היה מובן למה, והוא על מצפונו הרגיש לא נוח. היה צריך להסביר את זה כעבור 20 שנה. באיזה בית כנסת התפללתם? שם בטריפולי? בעיר טריפולי, בתוך החומות, היו 28 בתי כנסת. בעיר החדשה היה בית כנסת אחד. כי האוכלוסייה עוד הייתה דלילה, סך הכל.
אבא שלי היה החזן של בית הכנסת. בעיר החדשה, איך קראו לבית בית הכנסת נקרא בית אל. בית אל. כן. הוא היה חזן ותקוע בשופר ולימד לבר מצוות, כל עבודת הקודש והכל בהתנדבות. כן. וואו. אז כל בוקר היה מעיר אותי ולוקח אותי איתי לו לבית כנסת, כי הוא היה חזן, הוא היה צריך לזה. אני בימים של הסליחות, בערב ראש השנה, לקראת ראש השנה, היה כמעט כבר חורפי. כן. בכל זאת הייתי הולך איתו, עוצם עיניים. כן. ובשעות אחר הצהריים, בשעות לפנות ערב, מנחה וערבית עוד פעם, היינו סביב בית הכנסת. כי שבת זה היה יום תפילה ארוכה. כל החיים בקהילה, בין אם זה בעיר הישנה או בעיר החדשה, היו סביב בתי הכנסת. הכנסת. נניח באמצע השבוע, חוץ מ3 תפילות, היו עוד דברים בבית הכנסת? עכשיו, היו, כל חיי הקהילה היו סביב בית הכנסת. אז אם זה היה מפגש חברתי כלשהו, שמחה, חתונה וכו'. יש לך דוגמה למפגש חברתי שהוא לא שמחה? אחר כך, אני כבר הייתי, אז היה מועדון מכבי, היה מועדון שהספורטאים היו. כן, כן. היה שמה בבית הכנסת? היה מכבי, מועדון גדול ועשיר. ועם התחתתי בעיתונות הישראלית, היה ביקור של האונייה שעשתה סיבוב בים התיכון, ביניהם העגנה בנמל טריפולי, והמבקרים שהיו ישראלים שעשו טיול באונייה, ביקרו במועדון, מועדון מכבי, ואמרו שמועדון, אני מצטט אותם, שמועדון עשיר כזה בארץ לא קיים. זה היה אבל בתוך בית הכנסת? זה היה בעיר החדשה. בעיר החדשה, בתוך בית הכנסת? ליד? כמועדון נפרד. כמועדון נפרד. ואתם הלכתם לשם? אנחנו כבר לא היה, אני כבר הייתי בן 10. עוד לא. עוד לא בגיל. עוד לא. כן. אבל אתה זוכר את המקום? כן, אבל ידענו מהמקום וכל פנים בחיים הציבוריים היו סביב בית הכנסת. בעיר הישנה, אמרתי לך, 28 בתי כנסת. כן. אז אנשים, מי שיותר דתי, פחות דתי, אבל לא היה מחלל שבת. כן, כן. בציבוריות, הנמל טריפולי היה סגור. הנמל היה סגור. למה? כי רוב עובדי הנמל היו יהודים. כן. והיהודים לא עבדו. החנויות היו סגורות. העיר, כלומר, בשדרה הגדולה, היית לא הולך, חנויות סגורות. כי רוב הסוחרים היו יהודים. על זה האיטלקים ניסו לעשות, הרי הם כבשו את לוב ועשו ממנה מושבה איטלקית. וניסו לשכנע את אנשי איטליה לבוא לביקור במושבה האיטלקית החדשה לוב. והיו טיולים שהיו באים יום חמישי בלילה או יום שישי לפנות בוקר, שישי, שבת, ראשון
בלוב, ביום ראשון חוזרים לאיטליה. והאיטלקים מכרו, שהם אומרים, הם באו לטיול למושבה האיטלקית החדשה, אבל היא כמו תל אביב, סגורה ועל בריח. והטענה של האיטלקים הייתה שהם רוצים לקנות מתנות או משהו מהטיול הזה, והיהודים סגרו את החנויות. אז זאת הקהילה היהודית. היא הייתה קהילה מאוד ליברלית, כן. אבל מאוד סגורה. ומסורתית. מבחינה דתית. כן. מבחינה ציונית, לא היה מה שקרה באירופה, שציונות הייתה אחת מ10 תורות, היה הבונד שנלחם בציונות, כן. והיו מתבוללים כאלה ואחרים. פה לא היו מתבוללים. ופה לא, אף פעם לא הכרת מישהו שהתחתן אם לא יהודי. והרבנים של אירופה שהיו חרדים נלחמו נגד הציונות. כן. בלוב הרבנים היו הציונים ביותר, כי הם ראו אותה חלק מתהליך הגאולה. מי היה ראש הקהילה שלכם? ראש הקהילה היה אז יהודי בשם פרג'ון. והרב הראשי? הרב היה רב שהוא הגיע מבחוץ. בתקופה שאני הייתי, כלומר, כי הבן שלו למד בבית הספר העברי, היה הרב שלמה ילוז. מאיפה הוא הגיע? הוא בא מטבריה. מטבריה. ובא לפי הזמנה של הקהילה. למה הם היו צריכים רב מבחוץ? כי היו צריכים רב ראשי. לפני כן היה רב איטלקי, אבל פה האיטלקים כבר היו שונים עדה אחרת. מקהילה אחרת לגמרי. כן, כן. קהילה שונה. היהודים האיטלקיים כבר אז נסעו ברכבים, כן. נסעו בשבת. כן. ומבחינה דתית, כן. אז הקהילה הזמינה רב מהארץ. הרב שלמה ילוז בא כרב צעיר, בן ובת. הבן שלו למד בבית הספר העברי, איתך. שאני למדתי. כן, כן. קצת אני רוצה לשאול אותך על החגים. איזה חג הכי אהבת? סליחה? איזה חג הכי אהבת? החג הכי אהב היה פסח. פסח. פסח היה מערכת, שבועיים לפני פסח קנו כבש. כל משפחה קנתה כבש. משפחה, למה כבש? כי לא היה קירור ולא היה מפריג'דר. אז כל התזונה הייתה על בסיס טרי. חלב היה ברחוב נוסע, הולך, ערבי עם צאן הכבשים שלו, כן. והיה מצלצל בפעמון, החלבן מגיע. ואז היו שולחים אותי עם כד, והוא היה חולב במקום את העז והחלב טרי. הכי טרי. הכי טרי, ולפעמים היה בדיוק מה שקרה עם הלחם, שאני שתיתי עוד את החלב, עוד ישר מפי עטינה. לא התאפקת. והלחם גם? גם עם הלחם היו נותנים לחם, כי זה היה מלחמה, והיה אחרי מלחמת העולם. היה מצב קשה, קיבלו 400 גרם, בערך רבע לחם לכל נפש.
אז זה היה מין גודל של לחמנייה. אבל לפעמים הייתי רעב ואכל את הכל בדרך. אבל לא, אני הייתי קדוש, לא נגעו. הילד הכי... כי הילדים האחרים היו תינוקות. ומי שעמד על רגליו, אז הייתי אני, שהייתי בן 10, אז בן 9. אז היה גם על לחם, גם זה, עכשיו חזרנו לפסח. פסח, בגלל שלא היה מקרר, כל משפחה קנתה כבש. ואז, יום לפני פסח, שחטו את הכבש. כן. ואם השבועיים האלה של הכבש היו חגיגה לילדים, כל אחד אצלנו היה קשור למיטה, הכבש. כן, הייתם משחקים איתו? ושבועיים ויומיים לפני פסח, או יום לפני פסח, שעשו שחיטה, זה היה בכי נורא. כי כבר נקשרת לכבש, כל בוקר קמת, הוא קשור למיטה, לקחת אותו לסיבוב. כן. אז פסח היה הופך משמחה לאבל בגלל השחיטה של הכבש. אבל למשפחה היה אז בשר לכל החג. כן. לא, חוץ מלחם, חוץ מחמץ, מה עוד לא אכלו בחג? חמץ לא היה חמץ, היה יין כשר לפסח. אגב, יין, אצלנו אבא היה נהג זבוב, גרגירים של צימוקים, היה מתסיס אותם ושומר את זה כפסח כשר, כשר לפסח. היה... כדי שהוא יוכל להכין לבד את היין לפסח. כי הפסח, היין כשר לפסח יקר מאוד. היה כבש, יקב של משפחה יהודית, משפחת נחום. והם שלטו על השיווק של יין כשר. יין כשר בכלל, ויין כשר לפסח שבעתיים. כן. אז בפסח השתמשנו ביין שאבא עשה ריבה בצנצנות, לא יודע איך הוא עשה את זה, אבל היה לו איזו נוסחה קבועה של יין, של צימוקים, להעמיס אותם בסוכר ולהתסיס אותם. כן, כן. אז זה היה שמח בחג. אז זהו, אז חוץ מהיין הביתי, וחוץ שלא אוכלים חמץ... עכשיו היו גם מאפיות מצות, היו שני סוגי מצות. היו מצות כמו פיתה עיראקית כזאת, שבתנור, כל משפחה היה לה בחצר שלה תנור שבו היא אפתה את המצות. כן. המצות שהן כמו פיתה עיראקית. והיו מצות אחרות של תעשייתיות, של מעין תעשייתיות, שהן מנוקבות. אז קנית מהמצות המנוקבות, שזה היה כמו לילדים, ופלות, אני יודע. כן. מפות, מצות מנוקבות, שהיה חגיגי, היה כמו נעים לילדים. והיו מצות האפויות בתנור שכל משפחה, או לפעמים זה שתי משפחות שותפות, או
כמה משפחות שותפו אותו, שעשו, כי מצות המים צריכים להיות מים שלנו לפני, קודם. היו ויש דינים מחמירים והקפידו על הדינים כדי שלא ייפסל. כן. אז זה היה פסח. אז זהו, רציתי לשאול אם היה עוד משהו שלא אכלו בפסח, חוץ מחמץ. חמץ איש לא נגע. לא, בוודאי, אבל חוץ מחמץ, האם היו עוד דברים שלא אכלו בפסח? אורז? מוצרי חלב? אורז לא. אורז למעשה לא היה עניין של קטניות. כן. קטניות אכלו. כן. אורז, אנחנו למשל, לא אכלנו אורז בפסח, אבל בערב פסח, שזה יום המעבר מלחם למצות. שאסור לו חמץ ולא מצה. כן. אז אכלנו אורז. ביום הערב פסח, כן. אכלנו אורז. כן. אבל בפסח לא. לא. ומוצרי חלב? חלב? מוצרי חלב, הקרב, התיאור שתיארתי אותו, העז? רגיל. גם בפסח. כן. וירקות אכלו. כן. קטניות לא היה, זה המצאה ישראלית. כן. לא הייתה בעיה של קטניות. כן. אבל הקפידו על מצות כשרות, גם כאלה, כן. בשר כשר למופת. הקפידו, אבל לא הכבידו על החיים. זה לא מאוד סובלני, מאוד פתוח. אתה זוכר את מלחמת העולם השנייה כילד? אני הייתי ילד, תינוק, חודש, שנתיים, 3. מה שקרה הוא שמכיוון שנמל טריפולי היה נמל ענק, הוא בעצם היה משרת את כל צפון אפריקה, את כל עומק אפריקאי. היו שולחים ייצוא או יבוא באמצעות נמל טריפולי. אז מה דיברנו על נמל טריפולי, המלחמה? מלחמה. מה שקרה, הנמל היה מופצץ. פעם על ידי האנגלים נגד הגרמנים, ופעם כשהגרמנים הצליחו, הם הפציצו את הבריטים. והרובע היהודי קרוב לנמל, היה קרוב לנמל, ואז המשפחות היהודיות, כל משפחה שיכלה להרשות לעצמה, סגרה את הבית ונדדה אל תוך עומק לוב, סחרה בכפרים הקטנים, שם לא הייתה מלחמה. כן. אז אנחנו גרנו בעיירה קטנה שנקרא ג'דיידה. כן. ושלוש השנים הראשונות היינו בג'דיידה, והבית היה נעול, סגור. וכשחזרתם, הבית עמד על תילו? כשחזרנו, כן, הוא היה סגור, אבל השכן שלנו היה בי ערבי מכובד, שהיה לו קיר משותף איתנו. כן. והבי לא נתן לאף אחד להתקרב לבית, כי זה היה צמוד לבית שלו, ומיד... וואו. חזרנו לבית, והבית היה על מקומו מסודר. ואחרי שחזרתם, אחרי שנגמרה המלחמה, היו פרעות ביהודים, נכון?
הפוגרום היה אחרי המלחמה. כן, היה ב-1945. כן. הפוגרומים, היה פוגרום ב-1945, והיה עוד פעם ב-1948. הם היו צמודים למעשה למה שקרה בארץ. כשבארץ היישוב היהודי הצליח, ונניח כבש את לוד ואת רמלה, כבש את יפו, וזה התפרסם לעיתונים, התפרסם לערבים, היהודים היו מתפרצים התקפת זעם. קרה ב-1945 קצת ניצחונות של ההגנה פה, גרמו שם שערבים מתנדבים ממרוקו שהיו בדרכם לארץ כמתנדבים נגד היהודים, אז בדרך הם נתקלו ביהודים והיו פרעות בשכונה היהודית. אצלנו, אנחנו למשל, לא סבלנו מזה, כי בזכות הערבי השכן שלנו, שאם היו כנופיות של ערבים מנסים לפרוץ, היינו דופקים לו על הקיר באבן מנצר, והוא היה פותח את החלון וצועק עליהם, תסתלקו מפה, והם היו נשמעים אליו. היה כנראה, היה לו מעמד מכובד. שמר עליכם לאורך כל הדרך. אצל הערבים. אז לא סבלנו אנחנו, אבל גם ברובע היהודי בעיר הישנה, וגם יהודים שהיו מפוזרים בעיר החדשה, סבלו. אתה מכיר מישהו שנפגע בפרעות? אתה מכיר מישהו שנפגע בפיגועים? כן, ודאי. פגשנו, ואחר כך נשרפו חנויות, הם בזזו והרגו. היו מקרים של ערבים שגדלו אצל היהודי וקיבלו ממנו מזון וכסף והכל, וכשבא הכנופיות האלה, הם התנקמו ביהודים. ב-1940, וזה היה ב-1945, נהרגו כמה מאות יהודים ונשחט הון תועפות. אני קורא עכשיו ספר של אמנון שמוש על סוריה, ואותו דבר בדיוק. כן. בדיוק. יהודים צברו רכוש, היה להם חנויות לתפארת, בהפרעות בזזו את הכל ושרפו והרגו וזהו. כן. בדיוק אותו דבר. כן. כן. אז זה היה ב-45, ב-1948 כבר יהודים היו בעלי ניסיון. כבר מ-45 התחילו לקנות בגניבה, לקנות בסתר, אקדחים וכלי רימוני נשק שגנבו מהבריטים ומכרו ליהודים. ויהודים הכינו לעצמם ב-1948, כשהתחילה תסיסה וכנופיות התחילו לתקוף את היהודים, אז היהודים השתמשו בנשק. ואז הבריטים היה להם כבר זמן לבוא לעשות סדר, וב-45 הבריטים לא באו. 3 ימים היו פרעות ביהודים, לבריטים לא היה זמן. כן. ב-48 מיד ביום הראשון הם באו לעזור לערבים שסבלו מההגנה היהודית שהייתה כבר מאורגנת. כן.
תספר לי בבקשה איך עליתם לארץ. התחלת להגיד לי שעליתם באונייה הראשונה שיצאה מטריפולי. אונייה. אז פשוט לדעת את ההיסטוריה. בפברואר, רגע, שנייה. עכשיו תתחיל. פברואר 49, בריטניה הכירה במדינת ישראל. עד אז לוב הייתה תחת שלטון בריטי, ליהודים לא יכלו לצאת, כי הבריטים ידעו שהם יעלו לארץ. כן. ולא יכלו להיכנס לארץ, כי הבריטים השתלטו גם פה. ב-1949, פברואר, אחרי שארצות הברית כבר הכירה במדינת ישראל, הכירו הבריטים במדינת ישראל. כן. הכירו ואז התירו את הסר קנינגהם, שהיה מושל בארץ, כבר יצא לאנגליה, והבריטים בלוב כבר התירו ליהודים לצאת לאן שהם רוצים. כן. ואז הגיע שליח הסוכנות, דובדבני. כן. וזה היה כמו שהמשיח הגיע. כל הקהילה נתעוררה לתסיסה. דובדבני. והביאו אותו בבית הכנסת הגדול, זה אני עוד ראיתי כילד. והוא דיבר בפני אלפים. רוצים לעלות, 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 לעלות. לעלות הוא, דובדבני, יצר את הפרוצדורה, הקים מרפאה של תבדוק את המשפחות, כי אמרו, אם אנשים חולים לא לעלות לה, כן. רק בריאים. אז קבעו תור וקבעו הגרלה מי יעלה, מאלה שמיהרו להירשם. כן. אבא שלנו עליו הרסלם, הוא מיהר להירשם. ובאו, אמרו, עושים דללה, דללה זה מכרז, כן. על המקום הראשון, מי שתורם למדינת ישראל. כן. אז זכה יהודי עשיר, עמיד, שתרם סכום של כסף, והוא באמת עלה, אבל לא מיד בהתחלה. כן. ואנחנו קיבלנו את דרכון מספר 2, העולים לארץ. כי למה? מיד בבדיקות, ששת הילדים עם ההורים עברנו את הבדיקות בצ'יק. תודה לאל, כולנו היינו בריאים, ולא הייתה סיבה להתעכב. בת המאומצת שלנו, דודה רינה, כן. שהייתה הבת השביעית, כן. היא לא הייתה כבר, היא כבר יצאה עם מעפילים לפני כן לארץ. עם עליית הנוער? כשהגענו לארץ, היא קיבלה אותנו פה. אבל היא כבר הייתה. באנו, עשינו את הפרוצדורה, רגע, שנייה, סליחה. מה שמה? רינה? הרגל שלה מציצה הרגל שלך מציצה זה אומרים. תודה, סליחה. תודה, סליחה. לא, שהיא מספרת איך כאן נקלטו בארץ. כן. כן. קיבלנו דרכון מספר 2, עלייה שבועיים לפני פסח, שזה היה בערך מבואו של דובדבני, כערך חודש ימים, בהתחלה אפריל. אז הגעת... התחלה אפריל הוא הגיע באמצע פברואר, כן. כלומר חודש וחצי, היה תחילת באפריל, 3 באפריל, אנחנו עולים על האונייה. עלינו 100 איש,
כי האונייה כבר הייתה עמוסה ביהודים מצ'כיה. עלינו מהאיש, תוך 3 ימים בנמל חיפה, הגענו בלילה לחיפה, עמדנו קסומים באונייה על האורות של חיפה, מהירים לנו, ובבוקר האונייה נכנסה לנמל, ואנחנו בארץ. ובנמל בדקו רישום, קודם כל שמחו לשמוע שמדברים עברית. אצלנו, הילדים אני דיברתי עברית. כן. אבא שלי שוטפת. כן. וגם אחרים, ככה ידעו קצת. אז בנמל בודקים, עד שלא הבנו מה אתם מחפשים. אנחנו באנו הביתה, באנו לארץ. מה הם בדקו? אז אבא שלי, שהוא דיבר עברית שוטפת, בא לפקידים, שואל, חבר'ה, מה קורה לכם? אמרו לו, מעניין, מחפשים נשק. הוא אומר, מה אתם צריכים לחפש נשק? אם יש לנו נשק, אנחנו לבד היינו נותנים לכם. אנחנו באים לשנים אחרי זה, שמעתי מאחד מהמבוגרים, אני ילד בן 10, שמסתבר שהעולים מצ'כיה, שהם היו ניצולי המחנות, ראו באונייה ארגזים סגורים. כן. והם ניסו לפרוץ אותם, כי חשבו שזה מזון. הסתבר שהיה נשק. שמי הביא את זה? שהיהודים, עם ישראל, האונייה, הקזרטיה, הביאה, העמיסה צ'כים מצ'כיה וארגזים שהיו שם. ורק אז לא ידענו מה הסיבה לעשות לחיפושים הרבים שמחפשים. ואז כשאבא נתן להם, לפקידים, נאום ציוני שאנחנו באים לארץ שלנו, אז הפסיקו את החיפושים ומיד כולם עברו. נכנסנו לשער העלייה, דסקו סנטות. שער העלייה היו אוהלים, שמה שקוראים אוהלים לשני אנשים, אוהלים קטנים. השטן התחיל רוח חזקה. זה שבועיים לפני פסח, באים אוהלים, הרוח מנענעת את האוהל, ואיפה, ובשמחה שמלווה בהודו, בפסח, הופכת לפתאום לדאגה, ככה אנחנו בפסח, איזה מין דבר זה. האנשים נעשו קשים, לא רוצים פסח כזה. כן. אבי המפגינים הייתי אני, שגם דיברתי עברית וגם פתאום לא כבש, לא כלום, איזה אוהל ורוח וגשם, ואיזה מין דבר כזה. המזל של ההורים שלי, שאותה דודה, רינה, שעלתה כמעפידה, שמעה שהגיעה אונייה מלוב, חיפשה אותנו והעירה ששלחה לנו קרובה שעלתה 10 שנים לפני כן. כן.
והם באו ולקחו אותי, ראו שאני משתולל ולא יודעים מה לעשות איתי, אז לקחה אותי איתם לפסח בתל אביב. אז הפסח הראשון שלי עשיתי לא באוהל, אלא בבית מסודר בשכונת התקווה בתל אביב, אצל הדודה הזאת הרחוקה. כן. אז זה היה בשער העלייה, והיה תקופה קשה מאוד. היינו בערך חודשיים, אולי חודשיים, בשער העלייה. אחר כך העבירו אותנו, יום אחד הגיע משאית, והעמסנו את הציוד שהיה לנו, ונוסעים, לקחו אותנו לבית ליד. בית ליד, כאן בצומת נתניה, בית ליד היה שורה של מחנות בריטיים שהיה להם כאן, המרכז, כמה מחנות. פינו מקום אחד, הבריטים, המחנות, עברו לצה"ל כמובן. ופינו את המחנה הראשון, קראו לו מחנה א', והכניסו אותנו עם היהודים מצ'כיה. היהודים מצ'כיה כבר התחילו להסתדר, כי מסתבר שחלק מהם כבר למד קצת איטלקית, אז היה ביניהם לבין המבוגרים כבר דו-שיח, אבל הם כבר חלק שדיברו יידיש. כבר פעם ראשונה גילינו את היידיש, איך נשמע. כן. הצ'כים לאט לאט התחילו להסתדר במקומות. אנחנו נשארנו בבית ליד כמה חודשים. במשך כל החודשים האלה, כל יום הגיעו עולים חדשים מארצות שונות. כן. והמחנה א' התמלא, ואילו מחנה ב', מחנה ג', הגיע מצב שהיו כבר אלפים במחנות האלה. כן. עכשיו, מה עושים באנשים האלה? האוכל שהיו עושים, האוכל אשכנזי, שלא היה פלפל, לא היה חריף, לא היה טעם, זה גם היה טמטום. כן, לא חשבו. כואב לכם לקחת טבחית, והייתה אוכל היה בלי טעם, ופעם ראשונה שנתקלנו במרגרינה. כן. מנגרינה. לא ידעו מה זה, עד שיום אחד ראו שהמנגרינה הזאת נמסה בשמש. נמסה בשמש והופכת לשמן. ואז התחילו לעשות מהאוכל האשכנזי שנתנו, מה שאפשר היה לאכול, אכלו, ומה שלא, עשו ממנו בישלו אותו. התחילו לבשל כל אחד בפינה שלו. ככה זה היה כמה חודשים. מה עושים עם הילדים? אז הקימו בתי ספר. הקימו. עכשיו, בית ספר, ילדים ממרוקו, מהעיראק, ממזרח, ממערב, לפי הגובה שמו אותנו. כן. לא, כי לא ידעו עברית. עכשיו, אני ידעתי עברית. כן. לא היה לי טעם להיכנס לבית ספר להתחיל ללמוד א' ב'. כן. אני דיברתי עברית שוטפת. ולא נכנסתי ללמוד. הסתובבתי. התחילו כנפיות להתרקד. ואימא שלי רואה אותי עוזר עם ילדים שמסתובבים ברחובות ולא לומדים ולא עושים כלום, מתחילה להתרגז.
והיא אומרת לאבא שלי, נצא מפה. אני לא רוצה לשאול. הבן שלי יהפוך לפושע, תראה. כן. ילדים מסתובבים בלי לימודים, בלי כלום. ללמוד לא מעניין אותו. אז לאן יצאתם? כאילו ללמוד א' ב'. לא, אז לאן עברתם מבית ליד? אז, ואבא, אמא לחצה עליו, היה רץ לסוכנות, סדרו לי מקום לצאת. סדרו לי מקום לצאת. הדודה הזאת שיצאה לפנינו, הציעה, אמרה, בלוד וברמלה, ביפו, יש בתים של הערבים נטושים. בואו תראו, תבחרו. באנו איתה יום אחד לשטח הגדול ביפו. על הדלתות היו כתוב, כל אחד כתב שם, אבל בסופו של דבר, מי שנכנס לגור, ככה זה הפך. אנחנו באנו, רואים את הבתים. אבא שלי מיד אמר, זה לא בשבילנו. חזרנו חזרה לבית ליד. התארגנו בסוכנות להקים מושבים. מי שמתאים לעבודה חקלאית. אבא שמע שמקימים יישוב בעלמה על גבול לבנון. הוא אמר, אני רוצה. אמרו לו בסוכנות, זה לא בשבילך, אתה לא בנוי לעבודה גופנית. והבנים שלך ילדים קטנים. זה לא בשבילך. לא, אשתי יוצאת מדעתה, אני מוכרח לצאת מפה. נתנו למשאית, נסענו לילה שלם, יום שלם, הגענו לפנות ערב לתוך, ממש על גבול לבנון. אז אנחנו לא ידענו, זה רק... הגענו לשם, משאית חילקה מועלים, עברה בין כל המשפחות שהיו באוטו, במשאיות האלה, בשיירה הזאת. קיבלו כל אחד, שמו לו אוהל, תמתחו את האוהל ואחר כך מחר יחלקו לכם. הוא אומר, מי ימתחו? אבא לא מסוגל להזיז, לתקוע יתד. אבא הבין מיד שזה טעות, זה לא בשבילו. הוא חזר עם המשאיות הריקות לבית ליד, ואנחנו נשארנו איכשהו, נרדמנו על האוהל הזה שהיה מונח על הרצפה, בשדה בסך הכל קוצים, שדה קוצים. כעבור יומיים חזר אבא שלי מבית ליד עם משאית ריקה, והעמסנו את כל הציוד, וחזרנו לבית ליד. אז רק תגיד לנו ככה במשפט אם אפשר, לאן הצלחתם לעבור אחר כך? היינו, כשמדברים על אלמה, אני אומר, אני מתיישב על אלמה, הייתי 24 שעות. על הקוצים. ולקח שנים עד שבאנו לבקר שם. מהטראומה. רגע, אז לאן הצלחתם לעבור אחר כך? חזרנו לבית ליד. בבית ליד היינו עוד כמה חודשים. כבר יום אחד באו ואמרו בהרצליה, בעיר, על יד זה, מקימים שכונה חדשה. תלכו, שם זה יישוב עירוני, לכם זה מתאים. כן. יצאנו להרצליה. הרצליה הקימו שכונה חדשה, נווה עמל שנקרא אחר כך. כן. שני סוגי בתים, בתים בנויים, חלק שנבנו וכבר היו קיימים, דירות חדר, וצריפים שוודים שהביאו משוודיה, והקימו אותם חדר
שני חדרים יחד. כן, אמרו, לא, אתם משפחה גדולה, צריף שוודי, כן, קיבלנו אז חלק אחד האלה להורים וחלק אחד לילדים, והתחלנו בהרצליה. עכשיו אנחנו צריכים לסיים, אז אני רק רוצה לשמוע ממך, ממש אם אפשר במשפט, קצת על העשייה הציבורית שלך. עכשיו, הרבה שנים אחר כך. בהרצליה כבר, לעומת האוהלים שהיינו בהם, זה היה ארמון, חדר אמנם, וחדר הזה של ההורים, חדר להורים וחדר לילדים. חדר הילדים היה הופך בשבת לבית כנסת, כי בנו בשכונה הזאת המאות, אולי האלפים של יחידות דיור, אבל בית כנסת לא בנו. כן. אני רוצה, אנחנו צריכים לסיים, אני רוצה רק באמת במשפט או שניים אם אפשר, כמה מילים על הפעילות הציבורית שלך שנים אחר כך. בית הכנסת היה באוהל הזה, בצריף שוודי, היה לנו ספר תורה משפחתי, כן. שבא איתנו מרוב טלטולים, כבר נפסל, ואחרי זה לימים כתבנו ספר אחר. אז בית הכנסת, בחדר הזה, אי אפשר היה להמשיך. היה קטן. הציבור קטן, גדל, ואנחנו בכל זאת משפחה, ילדים, 6 ילדים בחדר, אין גבול. כן. התחלנו בחצר, והתחלנו ביוזמה לבנות בית כנסת. חלק מהמתפללים כבר נקלטו בארץ, עברו קורסים לבנייה, והתחלנו לבנות. בנינו את בית כנסת. ובית הכנסת נקרא בית אל, כמו בית הכנסת בטריפולי. ובית הכנסת היה על חלק מהמגרש שלנו, ומגרש חלק ציבורי. כן. אנחנו החלטנו, לא מגדלים מלפפונים, מגדלים בית כנסת. כן. נתנו את זה. כי למה לימים, כשעזבנו ועברנו, היה נכנס דייר, כבר אחרי 2-3 דיירים, שרצה לפנות את בית הכנסת, רצה את הקרקע. ושנים אחרי זה, שאנחנו כבר עזבנו, עוד הופענו בבית משפט, להגיד שאנחנו הקמנו את בית הכנסת הזה, בא מתוך ידיעה, והחתמנו את זה שקנה מאיתנו את הבית, שהוא יודע שזה בית כנסת, כן. והוא מסכים לזה. כן. אבל הוא מסר לעוד אחד, ועוד אחד, ואז כבר היו שנים שבאנו לבית משפט לעזור לבית משפט. בסוף זה יסתדר. יש חוברת שאם יהיה לך פנאי, תוכלי לקרוא על הפרק הזה של הרצליה. בן ציון, אנחנו צריכים לסיים. קודם כל, תודה רבה. זה היה לנו מאוד מאוד מרתק ומרגש. אני רוצה, אם אתה יכול לסיום, לתת לנו מסר, ככה לכל מי ששומע את הרעיון, מניסיון החיים העשיר שלך, היית אחר כך גם חבר כנסת המון שנים. אנחנו, עלינו לארץ מתוך הרגשה של... שומעים אותה. שמעת מה אמרתי? שמעת אותי? עלינו לארץ מתוך תחושה שאנחנו באים הביתה. והתחושה הזאת מלווה אותי כל הזמן שאני במדינת ישראל, בארץ שלי. בארץ שלי, וכאן בנינו וכאן נבנה. בנינו
את בית הכנסת. אחרי זה נבנינו, אנחנו כל אחד, כולנו למדנו, לא, אני, אם לומר לכם, בכיתה ה' 49, עליתי לארץ, ב-48 כבר הייתי בעל תעודת בגרות עברית. לא יאומן, כי אנשים לא ידעו עוד לדבר, לחבר אותיות בעברית. בן ציון, אני רוצה שתיתן לנו לסיום מסר סיום. שחשוב לך להעביר לדורות הבאים. מסר. חשוב לי שלטעת אהבת הארץ בלב כל ילד, כי בסך הכל אין כמו מדינת ישראל.